בוקר טוב לכולם, אנחנו יום שלישי עם עוד שידור בוקר. וגם היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא, שאני מאמין יביא לכם הרבה מאוד ערך, בין אם אתם עצמאים, בעלי חברות, אפילו שכירים, כי היום אנחנו הולכים לדבר על החשיבות של מותג. ולא רק על חשיבות של מוצג סתם, אלא על חשיבות של מותג דווקא בזמנים קשים, בזמנים של משבר, בזמנים של מלחמה. ואנחנו נראה... על החשיבות של להשקיע במותג בתקופה שכזו, ואיך אלו שעושים זאת, מאוד מאוד עושים בשכל ומצליחים עם הדבר הזה לאורך זמן, ואלו שלא, כנראה עושים טעות, ויש להם סיבה להתחיל עכשיו להשקיע במותג שלהם. בנוסף לכל מיני דוגמאות כאלה ואחרות שאני אראה לכם כאן היום כדי להמחיש את העניין, אני גם אראה לכם מה אנחנו עושים כאן באנגליש for you, איך אנחנו משתמשים במותג שלנו בתקופה שכזו, ומה הפעולות שאנחנו עושים בתקופה הזו כדי להרים את המותג שלנו לעתיד לבוא. אז לפני שניכנס לכל העולם המעניין הזה של מיתוג ומותגים, בואו רגע ננסה להבין. מה קורה כרגע בתקופה הנוכחית, מה אנחנו חווים כאזרחים, כצרכנים. אז uh, כל מי שמסתובב קצת uh, ברחוב, בקניונים, איפה שפתוח, אז אנחנו רואים האטה מאוד מאוד ברורה, אנשים צורכים פחות, אנשים קונים פחות, uh, ויותר מזה, uh, גם יש איזושהי uh, הסתה מאוד ברורה של uh, הכסף מנקודה A לנקודה B, זאת אומרת, אנחנו... צורכים מוצרים שונים, בעיקר מוצרים שבהחלט צריכים אותם כרגע, מוצרי צריכה בסיסיים, מוצרים לשעת חירום, פחות מותרות, מעטים האנשים שמתכננים כרגע את החופשה שלהם לקיץ, שלא לדבר על נופש לחורף הקרוב. הכסף קצת מתעסקים איתו בצורה שונה. מה זה אומר? זה אומר שיש אנשים שגם כן מוכרים פחות בגלל זה. ומה זה אומר עבור אותם אנשים שמוכרים פחות? האם זה אומר שהעסק שלהם צריך להיסגר? ממש לא בטוח. האם זה אומר שהם צריכים לעשות התאמות? ברור שכן. והאם זה אומר שהם צריכים להתעסק במוצר או במותג או בשניהם ביחד? אנחנו נדבר על זה בהרחבה, ואתם תראו את העניין הזה של חשיבות של מותג בתקופה שכזאת. דרך אגב, יש איזשהו מחקר מאוד יפה של נילסן, שמראה שבאמת בתקופת הקורונה, אנשים שקיבלו שוק, זאת אומרת, זה היה משבר מאוד מאוד רציני, ביום אחד קיבלנו על הראש איזושהי בשורה שהיה לנו קשה לעכל אותה, איך מהר מאוד אנשים לקחו את הכסף שלהם והתחילו לצרוך דברים שלפני כן לא צרכו. אז תמיד יש מי ש... מפסיד מזה, ויש מי שמרוויח מזה, או כמו שאני אוהב לומר, יש מי שמרוויח ויש מי שמרוויח פחות. אנחנו נראה איך אפשר לתעל את זה עבורכם, עבור כל אחד מאיתנו, גם בימים קשים אלו, ושוב, אני חוזר ואומר, כמה זה חשוב להתנהג ולהשקיע במותג שלכם. עכשיו תראו, יש אנשים שהנטייה הטבעית שלהם במצבים כאלה, שזה לחשוב, שאין להם מה להציע. המוצר שלהם הוא, הוא לא, לא נצרך בתקופה הזו. ואני ישר רוצה ככה לקחת את האמרה הזו, ובאמת לנפנף אותה מעליכם, ולהגיד לכם, אתם טועים. כי כל מוצר, כל מוצר, כל פלטפורמה, הרי מה זה עסק? עסק בראש ובראשונה זה פלטפורמה, עוד לפני המוצר זו פלטפורמה. כל עסק יש לו מה לעשות בתקופה הזאת, כמובן עם התאמות כאלה ואחרות. בין אם ברמה... של מכירות, בין אם ברמה של שיווק ובין אם ברמה של לחזק את המותג. אז אם אתם בתחושה שאין לכם בדיוק מה לעשות בתקופה הזו, ואתם בוכים על מר גורלכם, ואתם יושבים בסוג של חוסר מעש, כי, כי אין מה לעשות, המוצר שלי הוא לא רלוונטי לתקופה הזו, אז באמת אתם טועים, אתם טועים אפילו ביג טיים. ויותר מזה, איך אתם בכלל מצפים מהלקוחות שלכם, שבאמת ייגשו אליכם או יתקשרו אליכם, וירכשו את המוצרים שלכם, שזו פעולה שמצריכה הרבה מאוד אנרגיה חיובית, אם אתם משדרים משהו שהוא פחות חיובי, לא רוצה להגיד שלילי. תחשבו על זה בהקשר הזה. אז, אז כן, ויותר מזה גם אני אגיד, אם אתם בדעה היום שהמוצר שלכם הוא לא רלוונטי, תחשבו, אולי בימים רגילים גם המוצר שלכם הוא לא רלוונטי, והתפיסה שלכם צריכה להשתנות. כי מותג הוא כזה שמבין שבכל זמן נתון, בין אם בתקופות טובות, בין אם בתקופות פחות טובות, תקופות משבר, תקופות מלחמה, תקופות של קורונה, הוא שם, הוא שם ויש לו מה להציע. לא רק שיש לו מה להציע, הוא גם מבין שצריכים אותו, והוא מדבר בשפה שאומרת, אתם צריכים אותי. אז תחשבו על כל העניין הזה, ואני מציע באמת קצת... להוציא מהלקסיקון מחשבה שאומרת, המוצר שלי, לא צריכים אותו בתקופה הזאת. אוקיי? Okay. למה זה חשוב לדבר כמו מותג? למה זה חשוב להתנהג כמו מותג? כי מותג זה דבר חזק. מותג זה דבר שאם אתם באמת מצליחים לבסס את עצמכם כמותג, ואין שום סיבה שאתה תצליחו לעשות את זה, אתם מכניסים איזשהו חוסן לתוך החברה שלכם, לתוך הפלטפורמה שלכם. ואתם מכירים את זה, אתם רואים את זה, אבל אתם אומרים, לי זה לא יכול לקרות. Uh, קחו לדוגמה חברה כמו מקדונלד, כן? לא משנה איפה אתם נמצאים בעולם, שיבוא לכם המבורגר, נכון? המבורגר וצ'יפס, קודם כל אתם תחפשו את המקדונלד, את השאלת הצהוב שלהם. למה? כי אתם מכירים את המותג הזה. אתם נמצאים בעיר זרה ואתם לא כל כך מכירים, אתם, לא, אתם תעדיפו להיכנס למותג שאתם מכירים, מאשר לאיזושהי מסעדה מקומית שאתם לא מכירים מה קורה שם. ויותר מזה, כשאתם אה, מותג, אז אתם לא צריכים להתנצל, אתם לא צריכים להסביר את עצמכם, אתם לא צריכים להתאמץ למכור. המותג כבר מוכר את עצמו. תחשבו, שוב, מקדונלד. מקדונלד לא מסתובבים ברחובות עם פליירים ואומרים לכם, בואו תקנו את ההמבורגר שלי. ממש לא. הם שמים את ה... לוגו הצהוב שלה, שלהם, אתם מזהים אותו מקילומטר, הם השקיעו המון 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 שנים במותג, וממשיכים להשקיע ולחזק את המותג, ולכן קל להם. וזה יקרה גם לכם, גם לכם, אם אתם תדעו להפוך את עצמכם למותג. וזה לא משנה אם אתם עצמאיים, חברה בעם, או אפילו שכירים אה, בתוך חברה. תדעו לכם, שכירים בתוך חברה, התייחסו לעצמכם כאל מותג בתוך הארגון הזה. אתם רוצים ש... שיעריכו אתכם, <coughs> אתם רוצים שיסתכלו עליכם, אתם רוצים שיצ'פרו אתכם. חברים, אם תהפכו למותג בתוך הארגון שלכם, זה יקרה. נתון מאוד מעניין, עוד נתון מאוד מעניין, זה של איזשהו מחקר שהראה, שימו לב, שחברות שהשקיעו במותג שלהם, בחיזוק המותג שלהם, בעיתות משבר, כן, בעיתות של מלחמה, וכל מיני משברים כאלה ואחרים שהיו, משברים כלכליים, משברים רפואיים כמו קורונה, מצאו את עצמם לאחר המשבר עם פי שלוש יותר הכנסות, עם פי שלוש יותר מהמתחרים, וזה בזכות הפעילות שהם עשו בזמן המשבר. עכשיו תחשבו למה זה קורה. זה קורה מכמה סיבות. אחת מהסיבות המאוד מאוד פשוטות זה שאתם בעצם פועלים בצורה חיובית בסביבה שלילית, כן? תחשבו רגע, ההוא שעומד ובא ומדבר בעוצמה ונותן וייב חיובי, כאשר כולם בדיכאון, אז זה, את זה, זה זוכרים לאורך זמן. זה שוקע, זה שוקע ושוקע מאוד מאוד חזק. מעבר לכך, כאשר אתם מנסים לשווק את עצמכם בתקופה שכזאת, לרוב מה קורה, אתם מוצאים את עצמכם די בודדים שעושים את זה. למה? כי הרוב לא עושים את זה, הם טועים. אבל הם לא עושים את זה, זו עובדה. זו עובדה שתקציבי הפרסום הם, הם יורדים, ויש פחות מפרסמים, ויש פחות תחרות. אז כשכבר מישהו עושה את זה, אז בכלל זה מהדהד יותר חזק, שומעים אותו יותר בקול. ולכן תוסיפו על כך את העוצמה הרגשית של הסיטואציה עצמה, זה לחלוטין, יש לזה אימפקט מאוד מאוד, אה, אה, מאוד, מאוד גדול ולאור זמן. שבו רגע עם עצמכם, תחשבו על המותגים שאתם כרגע, בזמן הזה של המלחמה, אתם אה, זוכרים שעשו פעילות כזו או אחר, ואתם תראו שיצוצו לכם כמה שמות בזכות הפעולות שלהם. נותן לכם רמז קטן, ככה משהו שאתם מכירים, עובר לכם מתחת אה, לאף, אבל אתם לא שמים לב ל, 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 לעוצמה של זה. אנחנו רואים הרי את כל הזמרים שיוצאים עכשיו אה, לבסיסים, לכל המרכזים של ה... של המפונים, בין אם זה בים המלח, באילת, באזור המרכז. אנחנו רואים אותם מופיעים בפני אה, הקהלים הללו בחינם, נכון? הם, הם תורמים מהזמן שלהם. חברים, קודם כל, כל הכבוד על הפעילות שלהם וכל הכבוד על מה שהם עושים, אבל ברור לכולנו שמה שהם עושים, בין השאר, הסייד אפקט של זה, הם מרימים את המותנט שלהם. כולם יזכרו את חנן בן ארי שהלך uh, לחיילים, וכולם יזכרו את uh, שלמה ארצי שעשה הופעה כזו אותנטית בפני חיילים, ואת uh, היהלום של המדינה, ואת uh, אני לא אמנה עוד כאלה וכאלה, לא חסר, כן? שלא לדבר על הנה הקמפיין האחרון שעומר אדם עשה כרגע, ומממן uh, מונית לכל חייל שרוצה להגיע הביתה, בלי אוטובוסים, בלי רכבת, מה שנקרא אקספרס הביתה. השקיע בזה המון כסף, אין ספק, השקיע בזה המון כסף, אבל שזה מלווה בתקשורת <coughs> שמגבה את זה, בטיק טוקים, באינסטגרם, בכל מה שקשור מסביב, קודם כל כך זה יוצר הייפ מאוד כיפי, נכון? כיף לנו לראות את זה, כיף לנו לשמוע על זה. תחשבו, אבל איזה פעולה מדהימה זו לטובת העלאת המותג הזה. נכון? אז עומר אדם הוא כבר מותג בפני עצמו, אבל עדיין הוא מרים את עצמו יותר גבוה. ואחרי המלחמה, שכבר ימכרו הופעות, הוא ימלא את יד אליהו בנוקיה, איך זה נקרא היום? את אותו ימלא אולמות, בוא נאמר, בשנייה, מנורה, הזכרתי, מנורה. הוא ימלא את מנורה בשנייה, נכון? עברנו את נוקיה, עברנו את יד אליהו, עכשיו אנחנו במנורה. אז הוא ימלא את מנורה בשנייה, שתיים, שלוש הופעות כאלה, והכול חוזר. חברים, זה היופי של לעשות פעולות שקשורות במותג. יבוא מישהו ויגיד, בסדר, אני לא אומר אדם, אין לי תקציבים כאלה, תכף תראו שאפשר לעשות דברים פשוטים וחשובים גם בזמנים שכאלה. בסדר? תזכרו שהפעולות שאתם עושים כרגע, באמת, הפעולות שאתם עושים כרגע מול הקהל שלכם, מול הלקוחות שלכם, מול כאלה שמתעניינים במוצר שלכם. דווקא בתקופה הזו זה ישקע הרבה יותר חזק, זה יהדהד הרבה יותר חזק, זה יחזק את המותג שלכם בצורה מאוד משמעותית, כי שוב, כי אתם כנראה בין אותם מעטים שיעשו את זה, כי הרוב לא בדיוק עושים את זה, וזה חבל. אז, אז איך כן עושים את זה? בואו נדבר עכשיו על האסטרטגיה שאני ממליץ לכם לנקוט כדי לעשות את הפעולה הזו שבאמת תחזק את המוצג של, את ה, את המותג שלכם, ואני אראה לכם גם מה אנחנו עושים כאן פה ב-English for you. אז כל מי שהולך היום לערוצי הטלוויזיה, פותח את הטלוויזיה בכל שעה נתונה, מה הוא שומע? דיווחים, חדשות ועוד עדכונים ועוד עדכונים ועוד עדכונים. אתם גם רואים שם הרבה פחות פרסומות כי זה פחות הערוץ, ערוץ התקשורת. שבאמת כרגע משחק תפקיד בכל הפן השיווקי. כי שם אנשים יודעים, יש עדכונים, יש חדשות מהשטח. אז נמנעים מלתת שם אה, פרסומות, נמנעים מלהשקיע שם כסף. אז מה כן? לא שרוב העסקים פה בארץ יכולים באמת להשקיע בערוצי, זאת אה, אומרת, בתכנים בטלוויזיה, אבל אנחנו חיים בעולם דיגיטלי. ויש לנו היום אפשרות לשיווק דיגיטלי, והיתרון של שיווק דיגיטלי, יש לו שני יתרונות מאוד מאוד ברורים. אחד, לא צריך הרבה כסף בשביל זה, והדבר השני, שלדעתי הוא הכי חשוב, אתם יכולים לבחור את הקהל שלכם ממש בפינפוינט, כאילו ממש לכוון לקהל מאוד מאוד מסוים, שאתם יודעים שזה הקהל שאתם צריכים, ולהעביר שם את המסרים. וכבר כשאתם מעבירים את המסרים, תקשיבו היטב, hey, אל תנסו למכור. אל תנסו למכור בצורה כזו בוטה, אלא תנו ערך. תנו ערך, ותכף נדבר מה זה לתת ערך ואיך עושים את זה בצורה חכמה. בצורה שכזאת אתם מבדלים את עצמכם, אתם באים עם אנרגיות טובות, כן? הרי אתם יכולים היום לעבוד באינסטגרם, בטיק טוק, בלי שקל אחד. פשוט תרימו סרטונים, תרימו תוכן, ספרו על המוצר שלכם, תנו ערך סביב המוצר שלכם, אוקיי? שוב, אל תנסו למכור. אבל אתם בעצם יוצרים כרגע משהו שאחרים לא עושים, good vibe, good vibe סביב תוכן, סביב תוכן אמיתי, ואת זה אתם יכולים לעשות די בקלות היום, כן? עוד מחקר מעניין, עוד מחקר מעניין. מקינזי הראו שאותם חבר'ה, בעלי עסקים קטנים ובינוניים, שבתקופת הקורונה עשו את האדפטציה מהר מאוד, לסביבה הדיגיטלית הצליחו ביג טיים. שוב, למה? כי נוצר ואקום. בבום אחד אנשים הפסיקו לפרסם, ואז אלו שעשו את האדפטציה מהר, מצאו את עצמם פתאום בודדים בתוך עולם הפרסום הזה, שילמו הרבה פחות והצליחו הרבה יותר. וזה מה, ש... <coughs> סליחה. וזה מה שבסופו של דבר יקרה גם לכם, אם אתם פשוט תיקחו את עצמכם, תזיעו את עצמכם ותקפצו לתוך הבריכה הזו שנקראת שיווק דיגיטלי. לא לפחד, אבל שוב, מרמה שיווקית. מרמה של בוא נרים את המותג ולאו דווקא למכור כרגע בצורה אה, די אה, בוטה ו, ובולטת כי המכירות כבר יבואו בהמשך, אוקיי? עכשיו, אז מה כן עושים? אז איך עושים את זה ועושים את זה חכם? אני אומר, צריכים לעשות התאמות. אם לא תעשו התאמות זה לא יעבוד וכל עסק מתקשר למה שדיברתי בהתחלה, כל עסק יכול לעשות התאמות. שבסופו של דבר יכול להביא ערך ל ל לקהל שלו, לקהל הלקוחות שלו וכן הלאה. אני אתן לכם דוגמה, אה, קחו לדוגמה אולמות חתונה, כן? אין חתונות כרגע, אז הם די מושבתים. אז מה עושים עם אולמות חתונה? איך אתה, איך אתה ממשיך להניע את הפלטפורמה הזו? איך אתה, איך אתה מייצר לעצמך אפילו הכנסה? אז יש כאלה חכמים. שלקחו את הפלטפורמה שלהם, הרי יש להם מטבח ויש להם טבחים ויש להם את כל הפסיליטי, מה הם עושים? הם, הם מבשלים אוכל, הם אורזים את זה בחמגשיות ותורמים את זה לחיילים, או אפילו מוכרים את זה לכל מיני מקומות שצריכים, בין אם זה מרכזים של מפונים מהעוטף שנמצאים כאן, אז הם יצרו קשר עם כל מיני גופים כאלה ואחרים שבסופו של דבר החבר'ה האלה צריכים לאכול, נכון? אז זה לא שהם עושים חתונות, אבל הם משתמשים בפסיליטי שלהם. כדי לתרום, ושהם תורמים, אז זה עוד פעם, הם מחזקים את המותג שלהם, כי מזכירים את פלוני אלמוני שתרם איקס חמגשיות לחיילים או למפונים, ואו לחלופין, שהם לוקחים את היכולת שלהם לבשל, ומוכרים במחיר נמוך יותר, אבל מוכרים עדיין, כן, אוכל לאלה שצריכים. הנה דוגמה. אני אפילו שמעתי על איזושהי גברת, שממש עם, עם תחילת המשבר, אחת שמורחת לק ג'ל, שהבינה שעכשיו הלקוחות של הבנות, לא בדיוק עכשיו מתכוונות לבוא ולטפח את עצמם, אז היא הציעה לק בכחול ולבן עם דגל ישראל, וכל העניין היה כבאמת להרים את המורל, אז אחת ניסתה, הרימה את זה לאינסטגרם, וכל החברות ראו כי טוב, וזה יצר גוד וייב, וזה בעצם קצת עורר, לא את כולם, אבל עורר. בקיצור, אתם רואים שעם טיפה יצירתיות, כן, טיפה יצירתיות, אתם יכולים לקחת מוצר שבימים כתיקונם עובד יפה, בשעות משבר תגידו אין לו מקום, ואני אגיד יש לו מקום, אם, אם תעשו את ההתאמות. דיברנו על הזמרים, זו הדוגמה הכי טובה, זמרים, אומנים, שבאמת, הם, תחשבו רגע איך הם חטפו. הרי אין אולמות כרגע, אף אחד לא מוכר כרטיסים להופעות, אז מה הם עושים? הם פשוט עושים את זה בהתנדבות. עכשיו, ברור לי, וגם ברור לכם, אני מקווה, שהמרגנים שלהם יודעים היטב את ערך החיזוק המותג שיש במה שהם עושים, ולכן דוחפים אותם ודוחפים אותו חזק, וטוב שכך, צריך לפרגן על הדבר הזה, זה לחלוטין ווין ווין, ככה מותגים, ככה מותגים uh, uh, מתנהגים. אנחנו כאן באנלי שפויו גם כן, היינו בסיטואציה מאוד מאוד לא פשוטה, כי אנחנו uh, שבוע, זאת אומרת, בשביעי לאוקטובר, שכל הסיפור הזה התחיל, זה בעצם שבת של לפני יום ראשון, שלפני שבוע, שמתחיל סמסטר, שבעצם זה שבוע מאוד מאוד רציני של מכירות, שאנחנו בעצם סוגרים את כל אותם מתנדנדים, שבמשך מספר חודשים מתנדנדים וטרם החליטו, ואז קרה מה שקרה, והכל קפא על שמריו, ואז התחיל סמסטר שבוע אחר כך, ואז במסגרת תחילת הסמסטר, יש כאלה הורים שבאמת לא בראש שלהם עכשיו להתחיל ללווץ את הילדים שלהם בתהליך הזה, ואנחנו מבינים את זה לחלוטין, כי אנחנו עדיין בתוך, ה... בתוך הסיטואציה, והיא סיטואציה לא פשוטה, אבל מצאנו את הדרך לדבר עם ההורים, לעודד, לדחוף, חלק קצת הורדנו את, את הגז, לא לחצנו, ואז התחלנו ללחוץ אחר כך. שינינו את, את התוכנית הקורסים, אפשרנו ואנחנו עדיין מאפשרים להיכנס לסמסטר הנוכחי, דבר שבדרך כלל אנחנו לא עושים, יצאנו עם רישום משולב. בקיצור, אנחנו עושים פה התאמות שבסופו של דבר מאפשרים לאנשים לקבל את הגוד וייב שלנו, כי כן, אנחנו באים ואומרים, הרי ברור שאתם צריכים ללמוד ולתרגל אנגלית. וברור שאסור לבזבז לבזבז על זה זמן. וברור שאינגליש פריו זה הפתרון הכי טוב עבורכם, כי אנחנו עושים את זה כבר יותר מעשור, ואנחנו מבינים את ההשפעה של זה, אז בסדר, אז החמאסניקים באו ועשו לנו תקלה מאוד מאוד רצינית, אז מה זה אומר שאנחנו ניכנע להם? ברור שלא. ואנחנו לוקחים את כל האנרגיה הזאת ומדברים בזו הלשון עם ההורים, ואנחנו בעצם מקשיבים, מרגיעים, פותרים, מעבירים דברים מפה לשם, וזה עובד. <עוד, עוד פעולה מאוד מסיבית שעשינו אפילו, באנו והחלטנו, אני לא אכנס כרגע לכל הסיפור הזה, למי שלא מכיר מה עשינו עם בית ספר קשת שער הנגב, שהוא ב, בית ספר שבעצם משרת את תושבי אה, אה, הנגב, ממש את, בעיקר את צפון, אה, את צפון הרצועה נקרא לזה ככה, כל היישובים שנמצאים מסביב הגדר, אז בית ספר יסודי שנמצא שם, פתחנו את מערכת הלמידה לחבר'ה האלה. ללא, ללא, ללא עלות, ללא עלות. עכשיו, זה חבר'ה שעבדו איתנו שנה שעברה, השנה הם היו צריכים גם כן לעבוד איתנו בסקייל הרבה יותר גבוה, ושוב, הכל התברבר, וגם לא משנה, לא להיכנס כאן לכל הדבר הזה. באנו ואמרנו, הכל נפתח ללא עלות. כמובן שהם כרגע עדיין בהתארגנויות, והם לא בדיוק בראש של הדבר הזה, וזה בסדר, אנחנו נמשיך לתמוך בהם. יש לנו איתם, לקחתי על עצמי משימה מאוד מאוד ברורה, איך אנחנו תומכים בהם ואנחנו נתמוך בהם. זה לא פשוט, אבל אנחנו נעשה את זה. אבל הנה, יבוא מישהו ויגיד, יאללה, אתם עושים איזושהי פעילות כדי לזכות באיזושהי הכרה, שוב, חיזוק המותג. אבל חברים, בכל דבר יש צד כזה וצד כזה, החוכמה היא לייצר ווין ווין. תעשו. אל תפקפקו, אל תסתכלו מה אנשים אומרים, איך הם מבקרים אתכם, פשוט, פשוט תעשו, אוקיי? אז אה, זה מה שאנחנו עושים, וזה מה שאני מצפה גם מכם לעשות. תעשו התאמות בלי לחשוש, בלי לפחד, בלי לחשוב על ביקורת כזו או אחרת. ואז יבוא מישהו ויגיד, אבל שי, בסדר, אוקיי, אז אנגליש ברור כבר עובד יותר מעשור. ומקדונלד זה כבר עשרות שנים, והמותג הזה והמותג הזה, אבל אני נמצא בראשית דרכי. מה, מה, מה אתה מצפה שאני אעשה? ואני אגיד דבר ששמעתי אותו לפני הרבה שנים מאיזושהי גברת uh, חמודה, עד אחת הבמות בכנסים שהייתי. היא עלתה על הבמה, סיפרה, אמרה, תקשיבו, אתם צריכים לעשות ככה וככה, כי אני המומחית, אני יודעת, ולכן אתם צריכים לעשות את זה. ושכנעת את האנשים שבאמת זה מה שהם צריכים לעשות, כי היא המומחית. אחרי שכולם השתכנעו והיא וידו... ו... ו... וידתה איתם שהם השתכנעו, היא באה וסיפרה שהיא ממש לא מומחית וממש אין לה ניסיון, אבל אתם בחרתם ללכת אחרי מה שאמרתי כי אני העברתי לכם את המסר שאני מבינה מה אני אומרת, שאני בעצם המותג. ולכן, מה שאני רוצה להגיד לכם זה דבר פשוט, תתנהגו כמו מותג גם אם אתם עדיין עסק קטן. תתנהגו כמו עסק גדול, חזק, עם הרבה מאוד ביטחון. כן, כן, כתפיים רחבות, תדברו עם אנרגיות טובות, כאילו אתם כבר 20 שנה בתוך התהליך, כאילו המוצג שלכם מוכר ב-25 מדינות שונות. שתשדרו את הדבר הזה, לא לשקר, לא לשקר, לא להגיד שום דבר שהוא לא נכון, אבל... אין שום בעיה לבוא ולהגיד, אני יודע מה אני שווה, אני יודע מה המוצר שלי שווה, אני יודע מה הערך שאני נותן. זה עובר, זה עובר טוב. כל מה שאתם צריכים לעשות, באמת, אתם לא תאמינו כמה זה פשוט. סרטון ביום, אימייל ביום, מאמר ביום, כל אחד, איזה פלטפורמה שיבחר. אתם לא חייבים, אתם יודעים, תמיד אומרים, אה, יש הרבה טרנד כרגע של וידאו, אתם לא חייבים לעשות רק בוידאו. אם אתם מרגישים לא בנוח לעבוד מול מצלמה, תעבדו, בכתב. אימיילים, זה גם בסדר, כל מה שאתם מרגישים איתו בנוח. נכון שככל שתתרחבו להרבה פלטפורמות, את הסיכוי שלכם להצליח הוא הרבה יותר גבוה, אבל העיקר תעשו משהו, ואל תבואו ותגידו לעצמכם, אני קטן, אני עסק מתחיל, ולכן אני לא יכול להתנהג כמו מותג, ממש לא. כל מותג גדול התחיל כמותג קטן, אוקיי? ולכן אני אומר לכם, חברים, דווקא בתקופה הזו, דווקא בתקופה הזו, תחשבו כמו מותגים, תחשבו כמו מותג ענק, תתנהגו כמו מותג ענק, אל תשבו בחיבוק ידיים, תעשו, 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 כי זו הדרך שלכם, זו הדרך שלנו כמשק, כמדינה, להצליח להתפתח ולא לתת באמת לכל המצב הנוכחי להפיל אותנו לקרשים. בסדר? חברים? אז כן, וגם אם אתם צריכים להשיע בזה קצת כסף, אל תפחדו מהדבר הזה, אני אומר לכם, זה יחזור אליכם וזה יחזור אליכם ביג טיים. כי יש משמעות מאוד מאוד רצינית, ויש ערך מאוד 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 גבוה להיותכם מותג. מותג מוכר מבלי שהוא צריך להתאמץ. מוצרים אתם מתאמצים למכור כמוצר, כן? וזו תפיסה מאוד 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 שונה, ואני מקווה שכל מה שדיברנו כאן הבוקר הזה קצת חלחל אליכם. קחו את הדוגמאות הללו, אתם, אתם יכולים באמת ללכת לאינטרנט, לחקור יותר, לראות סיפורים ומחקרים של איך אנשים מתנהגים בשעות משבר במיוחד עם הבוטנק שלהם. אני חושב שאפשר ללמוד מזה הרבה מאוד, ואני ממליץ לכם, תעשו, פשוט תעשו. אז תודה שהייתם איתי כאן בבוקר זה. אם אהבתם, תעשו לייק, תשתפו. אתם מוזמנים לפנות אליי באופן אישי, לספר לי על החוויה האישית שלכם. עם כל העניין הזה, אתם יכולים לפנות אליי דרך יועצי הלימודים שלנו, בטלגרם הפרטי שלי, למי שלא מכיר. בקיצור, אני תמיד שמח לשמוע מכם, אני מקבל מכם הרבה רעיונות, ואנחנו נמשיך לדבר ונמשיך לשוחח ונמשיך לתת לכם ערך. אז בינתיים שיהיה לכולנו יום טוב, יום חזק, ואיך אני אומר תמיד, נכון, אנחנו נתראה בוידאו הבא.